לא, אבל על הדמויות שלי... אני רוצה להקדיש שיר לבר. מה זה? זה... בשיר יש נושא ונשוא, אז חייבים לשמוע. אביב, אתה מסתיר. אבל תסביר. אילולי. היו נליה נלה. זה מצילה שרונית בשבילך. יפה מאוד, אני נותנת לכם להשראה, איזה אילולי. יאללה שרונית. כמה תירה קרש. סגניש. כמה מילים נכנסים בסוזוקי. לא נכנסים.